נלמד היום בעזרת השם הלכה, הלכה אמונית בעזרת השם. כתב השולחן ערוך מביא את זה בספר הרים, הספר הנפלא הרים ומכשול. כתב השולחן ערוך בסימן רש למד סעיפי. לעולם יהיה אדם רגיל לומר, כל דוד רחמנה לטב אביד. על פי דברי הגמרא, כל מה שעושה בורא עולם, הכל לטובה, גם זו לטובה. ורבים אינם זוכרים לאומרו, וצריך לתת על זה את הדעת. למה? כי על ידי זה שבן אדם מתרגל להגיד, הכל לטובה, הכל מה דוד רחמנה לטב אביד, הוא ממשיך על חסדים מרובים, הוא מושך עליו חסדים מרובים, כמו שכתוב בספר קו הישר, ואם ייתן אדם שבח והודיה לאל לפי פעולתו, הן לטובה ואין לרעה חס ושלום, מובטח שיברכו השם ובכל מעשיו יסכיל ויצליח. ככה כותב בספר קו הישר, תגיד כל מה דוד, תתרגל להגיד, הכל לטובה. ובבן יהודה, בבן יהודה כתב, למה העניין אבל ששימו לב לדיוק, ירגיל לומר הלשונו, ואם אני עכשיו זה לא מספיק, אלא כתב בבן יהודה, שמה שאמרו שירגיל לומר כל דוד רחמנה לטב, שהדיבור עצמו הוא כבר הופך את העניין לטובה. תראו כמה זה חשוב לדבר טוב, הדיבור עצמו כבר הוא הופך את העניין לטובה, וככה כתב גם על המהר"ל בנתיבות עולם, וכתב בספר איגרא דפירקא, ובעת שיזדמן לאדם איזה עיגום וצער, יזכיר ויאמר את הפסוק בספר תהילים, ראה עוני ועמלי וסע לכל חטאותי, בכדי שישים אל ליבו שהוא בהשגחת הבורא על עוונותיו, כי כמה וכמה יש לו עוונות לאדם שהם לא מתחפרים על ידי תשובה ויום הכיפורים, יש הרי חילוקי כפרה, אנחנו יודעים, כל עוון יש לו דרכים אחרות, רק תשובה ויום הכיפורים תולים ואיסורים ממרקים, והשם יתברך שולח לו איסורים קלים כדי לכפר על העוונות שלו, אז תגיד ברוך השם, וזה דווקא כשמשים אל ליבו שכל תנועותיו בחפץ הבורא, ככה הוא כותב בספר איגרא דפירקא, והיסוד הזה גם מובא בספר שולחן הטהור, הוא מביא בשם הבעל שם טוב הקדוש, על דברי המשנה באבות שאומרת, כל המחלל שם שמיים בסתר, נפרעים ממנו בגלוי. מסביר הבעל שם טוב, מה זה סתר, מה זה גלוי, מה הולך פה? אומר הבעל שם טוב, פה מדובר, כל המחלל שם שמיים בסתר, מדובר על איסורים קלים שאף אחד לא רואה. רק אתה יודע, מה זה איסורים קלים? אז כתוב מסכת ערכים, איך ידע מאיסורים קלים? בן אדם רוצה להכניס את היד לכיס כדי להוציא 5 שקל, מוציא במקום 5 שקל, 10 שקל, הוא מסכן, צריך להכניס את היד עוד פעם לכיס, זה נקרא איסורים, מסכן במקום פעם אחת, צריך להכניס פעמיים את היד לכיס, זה נקרא איסורים, איסורים קלים, ועכשיו אומר הבעל שם טוב, תדע לך, זה קל, ואם אתה לא שם לב להתבונן שאין מקרה בשום דבר קטן וגדול, אין דבר כזה קטן גדול, אתה צריך לשים לב גם לדברים הקטנים, אם באו עליך איסורים קטנים, תשים לב, למה עשה לי ככה בורא עולם, ואין מעורר נפשו לתשובה, נפרעים ממנו חס ושלום, באיסורים קשים יותר, וגלויים לעין כל, כדי שיחזור בתשובה לפניו, ויודע שהכל בהשגחה פרטית. זאת אומרת, אומר הבעל שם טוב, מה זה כל המחלל שם שמיים בסתר, נפרעים ממנו בגלוי? קדוש ברוך הוא בהתחלה נותן לך איסורים קטנים בסתר, שתבין, הנה אני ככה נותן לך דוגמית, איזה אבן קטנה, הוא רואה שאתה לא מבין, אז מה הוא עושה? נותן לך אחד יותר גדולה, ואז כשזה לעיני כל, אז אתה בטח מתעורר לתשובה. אבל לא צריך להגיע לשם, ככה כותב הבעל שם טוב, ולכן מיד שמרגיש אדם איזה צער ואיסורים, יקבל אותם באמונה ובשמחה, ויערר בתשובה, ויגיד, כל מה דוד רחמנה לטב אביד, והסתלק, ובזה הסתלק מעליו מידת הדין והאיסורים. אותו דבר כתב הנכד שלו בספר תולדות יעקב יוסף, בפרשת וישלח, וגם בספר נוצר חסד על מסכת אבות כתב ככה, ושימו לב בספר הקדוש שנקרא תפילה למשה למערם על משניני, הוא כתב שזה המכוון, מה שלמדנו בגמרא בברכות, יש סיפור על הלל הזקן, מעשה בהלל הזקן שהיה מהלך בדרך, והוא שמע כל צעקה בעיר, מה הוא אמר? מובטח אני שאין זה בתוך ביתי, ועליו הכתוב אומר, משמוע רעה לא עירה, נכון ליבו בטוח בה השם, איך הלל, איך אתה כל כך בטוח שזה לא מהבית שלך, מה זאת אומרת אתה אומר, מובטח לי שזה, מאיפה הביטחון הזה שזה לא אצלך, יהיה רצון לא, אבל מאיפה הביטחון הזה, מאיפה אתה יודע ששום דבר רע לא קורה אצלך בבית, מאיפה הביטחון הזה, זה לכאורה שמועת שווא, זה כבר קרה, מאיפה אתה יודע שזה לא אצלך בבית, אלא הוא כותב בספר שם, הכוונה, שהלל ובני ביתו, הוא הרגיל את בני הבית שלו, הם היו מורגלים לקבל, היה להם קבלת איסורים באהבה ובסבר פנים יפות, כל מה שהיה קורה, היו אומרים, כל מה דוד רחמנה לתוד, הם לעולם לא צעקו, אין אצלם צעקות בבית, לא צועקים, שום דבר, מקבלים את הכל באהבה, לכן כשהלל אמר, הוא לא התכוון שהדבר הזה לא נעשה בתוך ביתו, אלא הוא יודע שאצלו בבית מקבלים הכל באהבה, לא צועקים, ממילא הצעקה הזאת היא בטח לא באה מהבית שלו, למה הם מקבלים את הכל באהבה? ולכן על הפסוק בתהילים כתוב אך צדיקים יודו לשמך, מסבירים המפרשים שרצה לומר שגם כאשר יש צרה וצועקים, אבל הצדיקים מה הם עושים?
הם מודים לשמך. למה? כי הם יודעים שזה לטובה. הם יודעים שהכל לטובה. וכיוצא בזה מסבירים את הפסוק, ושמחת בחגיך והיית אך שמח. גם כאשר יש לך צרה שאתה צועק, אבל אך שמח. תהיה תמיד שמח. תהיה תמיד שמח כי הכל לטובה. לכן, זה הלכה. זה צריך להיות מורגל ללשוננו. נכון? כמו ששם שמיים היה שגור על שמו של יוסף הצדיק, כל הזמן היה אומר בעזרת השם, אם ירצה השם, זה אחד. והדבר השני שצריך להיות מורגל לנו על הלשון, הכל לטובה. וכל מדעביד רחמנה לטב אביד.